שלום, שמי אריאדני קונסטנטינו ואני מלמדת במחלקה ללימודים קלאסיים של אוניברסיטת בר אילן. המחקר שלי עוסק בעיקר ביוון העתיקה, בנושאים שקשורים למיתולוגיה ודת ביוון העתיקה, וגם בנושאים שקשורים לנשים, לתפיסות מגדר ובניידות של נשים במרחב. על זה התעסקתי בספר הראשון שלי. מבחינת ההוראה, אני הרבה פעמים מלמדת יוונית עתיקה למתחילים ולרמות אחרות, לקורסים של קריאת טקסט במקור, ואני גם מלמדת יוונית מודרנית, כרגע בשתי רמות, מתחילים ומתחילים מתקדמים. בנוסף, אני מלמדת קורסים שקשורים למיתולוגיה, לדת ופולחן ביוון העתיקה, לנשים וכל מיני נושאים אחרים, לטרגדיה או שירה הומרית. אני רוצה לדבר איתכם הערב על מפגש בין התרבות היוונית לתרבות היהודית. אנחנו בימים האחרונים סביב חנוכה מדברים הרבה על מפגש מהסוג הזה, ואני רוצה לקחת אתכם למפגש אחר בין התרבות היוונית לתרבות היהודית בתקופה ההלניסטית, בתקופת בית שני כלומר, אבל הפעם אנחנו נראה את הדבר הזה דרך השירה של משורר מאלכסנדריה בשם קוסטנדינוס קוואפיס. קוסטנדינוס קוואפיס נולד באלכסנדריה ב-1863 ומת שם ב-1933. ידוע היום על שיריו הרבים. חלק מהשירים שלו הם שירים היסטוריים, או אנחנו יכולים אפילו לקרוא להם פסאודו-היסטוריים. והוא משתמש בנושא ההיסטורי כתפאורה כדי להעביר את המסר הפואטי שלו. השירים האלה הרבה פעמים קשורים לדעיכה והתנוונות תרבותית, וכמו שקוואפיס רק יודע, הם הרבה פעמים גם מאוד אירונים וסרקסטיים בטון שלהם. קוואפיס כתב כמה שירים שבהם מוזכרים יהודים, ואחד מהם, אחד השירים ההיסטוריים או הפסאודו-היסטוריים שמזכירים יהודים, הוא שיר שכותרתו אריסטובולוס. אריסטובולוס, להזכירכם, זהו אריסטובולוס השלישי, שחי לקראת סוף המאה הראשונה לפני הספירה, והוא היה הכהן הגדול האחרון מבית חשמונאים. לפי ההיסטוריון יוספוס פלביוס, שכותב ביוונית, או אם נאמר בשמו העברי, יוסף בן מתתיהו, אז בקדמוניות היהודים, הוא מזכיר יוספוס שאריסטובולוס הזה נרצח על ידי הורדוס בגיל מאוד צעיר, כשהוא בן 17, לאחר תקופה מאוד קצרה בכהונה ככהן הגדול. אירוניה, סרקזם, דעיכה ורצח בשיר הזה של קוואפיס. אני אפתח עכשיו את המצגת ואקרא קודם כל את השיר ביוונית, ולאחר מכן בעברית. כאן אתם רואים צילום מהדף הראשון של המהדורה של שירי קוואפיס, ממוספרת שברשותי, יצא לאור ב-1935, וממנה השיר אריסטובולוס. אריסטובולוס. Κλαίει το παλάτι, κλαίει ο βασιλεύς, απαρηγόρητος, θρηνεί ο βασιλεύς Ηρώδης. Η πολιτεία ολόκληρη κλαίει για τον Αριστόβουλο, που έτσι άδικα, τυχαίως, πνίχτηκε παίζοντας με τους φίλους του μες στο νερό. Και όταν το μάθουνε και στα άλλα μέρη, όταν απάνω στη Συρία διαδοθεί, και από τους Έλληνας πολλοί θα λυπηθούν. Όσοι ποιητέ και γλύπτε θα πενθήσουν, γιατί είχε να ακουστεί σε αυτούς ο Αριστόβουλος, και ποια τους φαντασία για έφηβο ποτέ δεν έφτασε σε τέτοια νεμορφιά σαν του παιδιού αυτού. Ποιο άγαλμα Θεού αξιώθηκε η Αντιόχεια σαν του παιδί αυτό του Ισραήλ. Οδύρεται και κλαίει η πρώτη πριγκιπέσα, η μάνα του, η πιο μεγάλη Εβρέσα. Οδύρεται και κλαίει η Αλεξάνδρα για τη συμφορά. Μας αβρεθεί μονάχη της,
αλλάζει ο καημός της. Βογγά, φρενιάζει, βρίζει, καταργέται. Πώς την εγέλασαν, πώς την φενάκισαν, πώς επιτέλους έγινε ο σκοπός των. Το ρήμαξαν το σπίτι των ασαμονέων. Πώς το κατόρθωσε ο κακούργος βασιλεύς, ο δόλιος, ο φαύλος, ο αλητήριος. Πώς το κατόρθωσε. Τι καταχθόνιο σχέδιο, που να μην νιώσει και η Μαριάμη τίποτε. Αν ένιωθε η Μαριάμη, αν υποπτεύονταν, θα βρίσκε τρόπο το αδέρφι της να σώσει. Βασίλισσα είναι τέλος, θα μπορούσε κάτι. Πώς θα θριαμβεύουν τώρα και θα χαίρονται κρυφά οι μοχθηρές εκείνες, Κύπρος και Σαλόμη. Οι πρόστιχες γυναίκες Κύπρος και Σαλόμη. Και να είναι ανίσχυρη και αναγκασμένη να κάνει που πιστεύει τις ψευτιές των. Να μην μπορεί προς τον λαό να πάγει, να βγει και να φωνάξει στους Εβραίους, να πει πώς έγινε το φωνικό. אני עכשיו ברשותכם אעבור לשיר בעברית בתרגומו של יורם ברונובסקי. אריסטובולוס. הארמון בוכה, המלך בוכה, הורדוס מקונן, לא ינוחם. העיר כולה בוכה על מות אריסטובולוס, שטבע. אסון מקרי. אסון היום, בעת ששיחק עם ידידיו על יד המים. וכאשר נודע הדבר במקומות האחרים, כאשר הגיעה השמועה לגבול סוריה, אפילו בין היוונים רבים התעצבו. משוררים ופסלים רבים התאבלו, כי הם שמעו על שמעו של אריסטובולוס, ומעולם לא ראו לפני כן אלם שישווה ביופיו ליופיו של נער זה. היש עוד צלם אלוהים בכל אנטיוכיה שיזהיר כמו בן ישראל זה? הנסיכה הראשונה נאנקת, מתייפחת, הגבירה העברית הראשונה, האם. אלכסנדרה מתייפחת, מקוננת על האסון, אך כאשר היא נשארת לבדה, כאבה משתנה. היא הוגנת, רוטנת, זועקת, מקללת. איך הם רימו אותה? איך הוליכו השולל? ביצעו בסוף את מזימתם השפלה. הביאו כליה על בית חשמונאים. המלך הפושע השיג את מטרתו. השפל, הזומם, המרושע. השיג את מטרתו. איזו עלילה סתנית, שאפילו מרים לא חשדה בדבר. לו ידעה מרים, לו חשדה במשהו, הייתה מוצאת דרך להצלת אחיה. היא מלכה ככלות הכל, יכולה הייתה לפעול. איך הן תשמחנה עכשיו, איך תעלוזנה, אותן נשים מרושעות, קיפרוס ושלום, אותן נשים שפלות, קיפרוס ושלום. והמחפיר מכל, שהיא חסרת אונים, מוכרחה להעמיד פנים כמאמינה, לכל מסכת השקרים, בלי שתוכל לצאת וכבל עם לומר, לצאת ולזעוק לעברים, לומר איך הרצח נעשה. ולסיום, אני רוצה להראות לכם צילום מתחילת השיר אריסטובולוס בכתב ידו של המשורר קוסטנדינוס קוואפיס, משורר יווני, שחי ופעל באלכסנדריה. תודה וחג שמח לכולם.